Bale, bale. Nishar babayt, lo nilech lagan. Lo, lo nilech. Akrisa, nitchok b'shir oti. Nitchof ota. Bevakasha lo lichol. O kola. Oh yeah. Nimrach al amita. Aval lama? Nimrach ota. Medura. נזרוק בעגלה לא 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 אוה יאה במבה מיונס פסטה בולונס מלאכים ריבה בשמחה טובה יוטיוב סרטונים מאוצר משחקים ערק הססים סמכתם ומורים למה לא רוצים למה לא מרשים למה כועסים? למה, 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 למה? יום שלם היה לי מה זה כיף, יס! די! אז בוא, עכשיו אני עייף! השעון מראה שמאוחר אבא, אמא, לילה טוב, ניפגש מחר אני כל כך עייף ניפגש מחר אני הולך לישון, זהו. למה, למה אתה הולך? תודה. נו, מה? מחר אני תודה? שוב רוצה. מה אתה רוצה? כל הזמן אתה רוצה משהו. לא רוצה. מה לא רוצה? בא לי, בא לי. עוד פעם, בא לי ולא בא לי. זה בא לי.